שגרת בוקר, מברשת, משחה. עכשיו אני מורחת את המשחה על הראש שיניים כמובן. ואני מתחילה לצחצח שיניים. שוטפת פנים עם מלא מים. מנגבת אותם. וסיימתי עם שירותים. אני עוברת להתלבש. דבר ראשון אני שמה גוזייה כחולה. חולצה כחולה כזאת תכלת, מהממת. ורציתי לשים טייץ לבן כזה. וההחלטות שלי קצת השתנו כי זה היה קטן עליי, אז החלטתי לשים מכנס אחר. גרביים, נעליים של פומה, שיער, קוקו כזה מושלם. דרך אגב, אני מתארגנת לישראליאדה שעשו לנו בבית ספר, ותיק. שמה בתיק שלי קופסת בקבוק. קופסת אוכל. וזה הלוק מושלם. עכשיו עושה בבושם בריח וניל. זה שפריץ לי טיפה על העיניים. ואנחנו עכשיו יוצאים טו מעלית. עכשיו נצאת מהמעלית. אני במקסידה. ואנחנו הולכים בדרך.